החול הוא הזיכרון של הים. הוא אוסף דורות של שלדי אלמוגים ודגים, וכל מה שהזמן שחק וסחף מההרים. נראה קצת שומם, אבל רק ממבט ראשון. בית הגידול החולי חיוני עבור כל בעלי החיים במפרץ. גם לאלו המגיעים משוניות האלמוגים, מעשב הים או מהמעמקים. החול מקשר ומגשר בין כולם. יש מי שחי כאן חיים מהירים וסוערים. ויש דיירים יותר מנומנמים, עד זמן הארוחה. בלילה רבים מהם יוצאים מהחורים והמחילות, או משחררים לטרף. אחרים משוטטים ביום, רואים ונוברים בחול. החיים כאן אינם פשוטים. החול אינו יציב, ומי שבונה כאן בית מתמחה בנבירה וחפירת מחילות, או בהסוואה מושלמת. החיים בחול מאתגרים גם כך, עוד לפני ההפרעות שאנחנו גורמים להם. בית הגידול החולי הוא עולם ומלואו. בואו נשמור עליו.